הקיץ מגיע וצריך לדאוג לחבר הכי טוב שלנו בעצם בקיץ, המזגן. כל החורף אני לא מדליק אותו, אבל עכשיו מתחיל קיץ ורצוי לעשות לו טיפול כדי שהוא יוכל לעבוד גם ביעילות, גם בחד חשמל וגם שיקרר כמו שצריך. אז אני אראה לכם איך לפתוח אותו בעצם ולנקות לו את הפילטרים. אני עשיתי את זה כבר, עכשיו אני חולק בעצם את התהליך. הורדתי את כל החלק העליון הזה, שאני אראה לכם איך עושים את זה. הוצאתי את הפילטרים מבפנים, שטפתי אותם תחת דוש באמבטיה, ועכשיו זה עובד פצצה. אז בואו נראה. יש בשני הצדדים של המזגן מגרעת כזאת שאפשר להכניס טיפה את האצבע. מכניסים את האצבע הזאת, את זאת שמים פה, אותו דבר בצד השני, פשוט מרימים, דוחפים ומרימים. כאן יש חריץ, אותו דבר צד שני, ואפשר להרים. אחרי שפתחנו את הצדדים פשוט אפשר להרים את זה. זה קצת מתנגד אולי, אבל יש לכם איזה 2-3 קליקים, זה פשוט להרים את זה למעלה. זהו, ככה זה נשאר. עכשיו אני רוצה להראות לכם איך להוריד את זה, כי לפעמים, כמו שזה היה אצלי, שעדיין אני רואה שלא ניקיתי את זה טוב, זה מקבל מין כתום צהוב כזה, אז לפעמים רוצים להוריד את זה ולנקות את זה במקלחת, זה גם אפשר, אני אראה לכם איך. אתם רואים את הציר הזה? חצי מעוגל, שזה בעצם מה שתופס את המכסה פלסטיק הזה. אז הוא נכנס פנימה בעצם, כל מה שצריך לעשות זה להזיז אותו טיפה עם האצבע הצידה, להוציא צד אחד, ואותו דבר בצד השני. זה הכל, אותו דבר להכניס אותו חזרה. אותו דבר בצד שני. וזהו, כל הדבר הזה יוצא. טוב, מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה בעצם להוציא את השני פילטרים האלה, שזה גם כן מאוד פשוט. תשימו לב או שתזכרו בראש את הצורה הזאת, תראו שיש פילטר אחד ככה, יש פילטר אחד שזה יותר ארוך, פשוט שתדעו להחזיר אותם. וזה פשוט, יש פה תופסן אחד, יש פה תופסן אחד, תופסן שלישי ורביעי. מוציאים את זה מהתופסן, ופשוט שולפים את זה החוצה. יש כאן מסילות, אז אחר כך שרוצים להחזיר את זה פשוט שמים את זה על המסילות ומסיעים את זה חזרה פנימה. זה הכל. את זה לפחות איזה פעמיים שלוש בשנה לשטוף מתחת לזרם עם הדוש. מצטבר כאן מלא אבק ואתם תופתעו כמה המזגן פתאום עובד הרבה יותר טוב כשאלה נקיים. לוקחים מקליט לך, זוכרים בראש שיש כאן אלקטרוניקה ויש כאן אלקטרוניקה ולא מקליט רטובה ולא מים. לך אפשר לנקות את כל האבק שיש כאן, אלה בזהירות, ממש בזהירות, זה מנגנון מאוד מאוד עדין, שזה לא קשור ל... אפשר לנקות את זה גם בלי קשר, אבל סתם שיהיה בזהירות. כל החריצים האלה כאן מביאים שואב אבק ועוברים בעדינות מלמעלה בלי לגוע בזה, כי אתם, זה כאלה ממברנות מאוד דקות, אתם יכולים לפגוע בהם וזה גם כן, זה יפגע בזרימה של האוויר.
אז עם שואב אבק מלמעלה. אפשר לנקות גם את החלק העליון. ים של. וכשאתם מבסוטים מהתוצאה פחות או יותר, אפשר להחזיר את הפילטרים. עוד נקודה לגבי הפילטרים, אחרי ששטפתם קצת לנער את זה ולתת לזה להתייבש טוב טוב, לא להכניס פילטרים ספוגים רטובים במים חזרה לשם. בואו נחזיר אותם חזרה. יש מגרעת כזאת ויש מגרעת ארוכה. זה הכל. וזה גם כן בלחץ קצת, אבל לא לפחד. לסגור חזרה את המכסה. טוב, אני לא יודע אם תוכלו לראות את זה. צריך להסתכל קצת מלמעלה. יש בפנים מלא מלא שחור, נקודות נקודות. חייבים לנקות את זה, זה ממש נבגים, מושבה. אז לקחת איזה מברשת שיניים שעטופה באיזה גרב או איזה חתיכת בד, כי אין ממש גישה לה מאחורה בקלות שאפשר, כל אחד יכול לעשות בבית. ובעדינות בין אלה, אבל ממש בעדינות, לא לפגוע במנגנונים האלה, לנסות להוציא כמה שיותר מזה. טוב, זה הולך עם זה, אבל זה הולך מאוד קשה. אז אני מוציא את אלה בכל זאת. צריך להיות ממש ממש עדין כשמוציאים את זה, כי זה, יש פה פינים שהם שבירים, ואתם בקלות תוך שנייה שוברים את זה. אני אוציא בצד השני קודם כל. זה גמיש, את זה קצת בעדינות מורידים למטה, ותוך כדי שמורידים את זה דוחפים את זה החוצה. אותו דבר כאן. לאט לאט. אני אעבור על הקור ככה לפחות 3, 4, 5 פעמים עד שלא יצא לי פה כלום. אני לא רוצה לנשום את זה בלילה. טוב, אני לא יודע אם תוכלו לראות, אבל אין שם זכר לשום שחור. כמה שיכולתי עברתי 4, 5, 6 פעמים ואז הפעלתי את המזגן והכל התחיל להשפריץ נקודות כאלה שחורות, אז ניקיתי שוב פעם. וזה גם רק החלק שאפשר להגיע אליו. יש את כל הפלסטיק המעוגל הזה, הוא ממשיך למעלה. אז אני מתאר לעצמי שגם למעלה יש בפנים עוד. מה שיכולתי ניקיתי. פתח. ככה. טוב, אני אראה לכם איך להרכיב חזרה את הדברים האלה, את הכנפיים האלה. מה עליון ומה תחתון אפשר לדעת לפי זה שכאן אין את השפיץ, אלא זה קיים פה בפנים. אז זה התחתון. אבל לא מתחילים מהצדדים, מתחילים מהאמצע, בסדר ההפוך שהורדנו את זה. אוקיי, עכשיו בעדינות את זה.
ככה זה לא משנה. ו זהו בעצם, שיהיה לכם קיץ נעים, תדאגו גם לניקיון ולבריאות שלכם, להתראות.